חלק מיוטיוב ישן שעשינו עוד לפני הבחירה של ביידן, ושהקו ראה, ראינו הופעה פעם אחת בתורה של ביידן נשיא, ביידן נשיא ארצות הברית, ממש לא יאומן. טוב, זה עדיין היה איום, בגלל שלישראל זה כך קצת, כמובן, לא הכי טוב להיות, ומי עומד מאחריו בעצם, מי עודד ומי עזר לביידן להיבחר. אז בהקדמה, יש שם בהגבלה פה, פשוט לא יאומן, בהגבלה אובמה, ברור, אובמה הוא רוצה, ולא יכול להיות עם דונלד טראמפ, ישמעאל, האיסלאם, אבל כמובן, אובמה זה האיסלאם, שמופיע פה גם, וממיל מה שאובמה רצה, לתת כוח לאיסלאם, לאיראן, שגם מופיע פה למטה, אמנם התמונה שמופיע, אבל איראן, כן. וזו הייתה הסכנה הכי גדולה, ומי יודע אם זה לא שהביא את המצב הקשה לישראל עכשיו, שזה האיום, מה שכבר הופיע פה, האיום מאוד רציני, כבר אותו תשעים את הפססה, נו. דונלד טראמפ עם הסנקציות, כל שיכול למנוע את זה, כנראה ישראל לא זכו. עוד הפילה פלאים זה, אדם צריך לדעת, פעם אחת יופיע פה בפירוש ש... ביידן יהיה נשיא ב-2021, כלומר, 15 שנות תשפ"א, ממש אותה לא מופיע, מלא. ברגע הזה שאובמה זה שנותן לו את הכוח, וזה הכוח שנותן לו את האפשרות שקשור לאיסלאם ולישמעאל, וזה הליברלים, כן, הליברלים שרבים רפורמים לסדר יהודים, שהם עוזרים להשמיד את ישראל, מפחיד, כן, אבל זה הרפורמים שלו. שומרים תורה ומצוות, לא, שומרים את הצניעות ואת הארת הקדושה. נכון, מופיע פה ליברל, כן, ממש יש לי ליברל, זה מה שבעדן כמובן, זה כדי הדמוקרטים שמתירים הכל, דמוקרט, גימטי השטן, מתירים הכל, הומוסקסואליזם, מתירים אבורשן, הפלות, נגד התורה. וצריך לדעת שה... הטבלה הזאת, בעצם זה חלק מיותר ברוך שעשינו, אבל עשינו אותו לפני שנבחר, ויצא בפירוש שהוא יהיה הנשיא, כן? והגבלות ממש משמעותיות ביותר. אמרנו כבר הרבה פעמים שהתוכנה שלך משתמשים בזה של דוקטור רוטנברג, כל התורה. שהוא בעצמו חזר בתשובה שראה את התופעה הזאת של קודמים בתורה, הוא ראה אותם, פרופסור ריפסק, גם מדען מרוסיה, ובחן, ואז האמת, לעמיתה, תורה משמיים, הוא גם כתב ספר על הקודים הוליס רוס, אז הוא אומר שאם זה מינימלי, אם זה פגישה הכי טובה, שזה לא צריך, פה יש לכם את הכל, יש לכם ממש את הפגישה הכי טובה של אובמה עם ביידן, יש לכם פה את האיסלאם בהגבלה, הליברלים, דוג מאוד קטן, ליברל, אילו גם יכול שזה הקטן ביותר, שיש בזה את כל התנאים לעשות טבלה משמעותית, פשוט לא משוקבים פה אחרי הטבלה, זה פשוט לא יומן, או כמה שהיא משמעותית. ומלמד זה אותו באמת על הסכנה הנוראה שהייתה כתוצאה מהבחירה של ביידן. אבל זה מאוד מעניין, מאוד משמעותי, ואני מקווה שנעשה תשובה מהמצב ישתנה. נכון, ללא ספק טבלה מאוד משמעותית, יש בה את התנאים לקודי תורה אמיתיים, תורה לטבלות אמיתיות, יש בזה את המינימלי, כפי שאמרנו, ביידן נשיא, יש לנו גישה הכי טובה עם ליברל, הגבלה לאיסלאם ומחש, המלא כמובן, והאיום, איום רציני ביותר.